Kobiece! או, זה החבר שלי. כשמלכת ערפדים רעבה מביטה על פימפרנל והקסם שבשיר מחלחל ומנופף בגלימה אדומה מול פרצופו של שור זוהם והרגש מתחיל להשתולל פתאום קומך הוא שף ממך נדהם ועד קומך הוא שפת בן זה סיפור ישן כמו הזמן מלכת ערפדים ופמפרנל נחמד מצדך שסוף סוף הגעת. כן, את לא תאמיני, אבל נגמרו כל התחפושות של פימפרנל בכל החנויות. או, אני מאמינה. או, מה קרה, איזבלה?